פה, שיטת הימאים לא עברה בלי להשאיר עדים. עוד באותה שנה, אולי שנה אחר כך, תיאטרון הבימה מציג מחזה מחיי ימאים עבריים בשלוש מערכות. התיאטרון מנסה לגבש איזושהי אמירה חברתית. את המחזה כתב המחבר יהושע לוי, בן 27, יליד הארץ, חבר פליאם, לשעבר, משרת כמלאך בצי המסחרי הישראלי, כתב את המחזה באונייה תוך כדי שירות בה. ועל הכריכה האחורית של הספר כתוב, זה לא רק חיי הימאים, זה משקף את כל ההוויה בארצנו ואת כל הבעיות שיש לנו, אנחנו מתמודדים איתם. שם באונייה הקצינים הם ותיקים, וחלק מהם מושחתים, הצוות מלאכים שרוצים שוויון, רוצים יחסים שוויוניים עם הסגל, והגיבור של המחזה זה הקצין הצבא ששמו יורם, בתקופה יורם עוד היה בלי קונוטציות, והוא איש של יושר, הוא חושף שחיתויות, הוא נלחם, הוא בסוף גם מקריב את חייו למען כולם, מאוד דרמטי, אבל אף שיר לא היה במחזה הזה. לעומת זאת, כמה שנים יותר מאוחר, אותו יוש הלוי, איש הפליאם לשעבר, כותב מחזה קצת יותר קלים על סנונית, אותה אונייה סנונית, מהמחזה הראשון גם מופיע במחזה השני, עכשיו היא הוגנת בחוף מיומבה, שזה שמורת טבע במערב אפריקה, התקלקל המנוע, אז סירות מגיעות לחוף, מסתבר שיש שם מושבה יהודית, היהודים יש להם בנות, הבנות רוצות את המלאכים, המלאכים רוצים את הבנות, ההורים של הבנות רוצים לתרום, אבל בשום אופן שהבנות לא יעלו לארץ ישראל. והמחזה הוא מחזה מאוד קליל, יש בו פזמונים. את הפזמונים, אתם רואים, אז פרסמו בלי שמות, את המחזה כתב יוש, את הפזמונים כתב דידי. דידי מנוס. והפזמונים האלה הם מהווי מלאכים, תראו, דיברנו גם עם דידי מנוסי. בשמחתנו, אנשים עוד קיימים וישנם איתנו, ומקווה שעוד הרבה שנים. דידי מנוסי היה מאוד נחמד, ולמה דיברנו איתו? מפני שהשגנו עותק של המחזה, גם זה אפשר, אם מתאמצים קצת, אפשר להשיג עותק של המחזה. המחזה כבר נעלם, אף אחד לא זוכר אותו, ישנו בכל מיני ארכיונים. ואין שם שום קשר לפזמון כהוא זה, שום דבר. אין אפילו שום קשר בין הפזמונים שידענו שבאו מהמחזה מבחינת המילים לתוכן של ההצגה, לא בכלל לא הבנו איך זה התקשר, איך הצליחו להבריג אותם לתוך המחזה. הלכנו דידי מנוסי ושאלנו אותו, מה זה? הוא אומר, עזבו. באו אליי, אמרו, יש מחזה, אנחנו רוצים שתכתוב שירים. כתבתי שירים, אני לא יודע על מה המחזה, אני לא זוכר בכלל מה, עשיתי. ביקשו, כתבתי, אין שום קשר בין הדברים. זהו, אז זה עכשיו אתם מבינים את הסוד. הוא הצליח בשירים האלה לשקף את הצד האפל של חיי המלאך. הרי תראו, להיות מלאך זה לא רק מקצוע, זה גם אורח חיים. זה רחוק מהבית, זה במתיחויות עם הסגל, בעיה של משמעת תמיד, כמו במחזה הראשון. יש סיכוי למרד של מלאכים, וגם יש תמיד עניין עם נשים. יש נשים, אין נשים, באונייה אין, בחוף יש כל מיני, וגם עניין השתייה. בקיצור, כל הדברים שמצד אחד הם קוסמים קצת ורומנטיים, מצד שני הם אפלים ובעייתיים, ונשאיר פה שלושה מהשירים המפורסמים של המחזה. זה שרו הדודאים?